חברים, ברוכים הבאים לפרק השישי. רונלדו אמנם לא כבש במשחק שלי נגד ספאל, אבל הוא יעשה עבודה טובה. בבית של יובה. המשחק מתחיל בסערה כאשר הכדור הולך לעבר רונלדו. Not just in the stadium, around the city too, and all the travelling fans really can't wait for this one. And the old lady of Italian football going with this starting 11. Bernardeschi. And this is a formation most people in the game are very familiar with nowadays. בתחילת המשחק לא עושה רושם טוב. What it does give you is two holding players in front of the back four to protect them. Well, that was anything but... מי קפץ? סנטימינה. It's not the easiest of chances. Just caught you off the top of his head, really. Given his magnificent form, then there's every reason Dybala. To believe that Cristiano Ronaldo will make an impact here. Well, three goals in his last three games, Derek, breeds confidence in a player. Hine, Neto Lokech. Ah, Nivdal. He's cleared into an offside position this time. Batshuayi Azav to Crystal Palace. Fans might think it would be incongruous. Efesane. For Juventus not to be in the Champions League. They had a few lean years, but they're very much part of the package league. The Champions League wouldn't be the same. Marco Stosepo. They bring a certain amount of Italian suave to the competition. One of my favorite Italian teams, if not the. Costanier po echad acher sheni. Mazal tov la Arsenal shekiblu mimeni shakhkan kaze. Ve betmurat Ozil. הייתי דורש עוד, אבל לא רציתי. פאולו דיבלה. גונזאלו גטש. גם אין לי מכת פציעות, זה מה שטוב. בקריירות האחרות היו לי שחקנים פצועים. כדור לעבר סנה. כדור בלי שום מטרה. מה זה? בונוצ'י לקסרס. קסרס יודע לעשות טעויות. קוסטה מחזיק. חברים, עוד חמש דקות מסיימים את הפרק, פרק קצר. חייבים את הניצחון. ביתה. ז'ואר קנסלו. רונלדו מכיר טוב את נטו. שיחק מולו עונה אחת. כבש במשחק השני בליגה הספרדית בעונה שעברה צמד.
referee has decided that two additional minutes are in order. It's with Dybala. Costa with it. Daniel Vaz. ועוד מחצית וזהו. נותרה מחצית אחת. Into the second half then, and these two sides are locked together. Just can't really choose between them at the moment. לא. Effective challenge. טוב דיבלה שהיה שם. Costa with it. טוב, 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 לך, רוץ, רוץ. איזו טעות. בת, יש, שר. דיבלה, כובש. 1-0. דוגלס קוסטה רץ, טעות. קוסטה לחץ מאחורה ודיבלה רץ מהצד. חברים, עוד 4 דקות מסיימים. הנה דוגלס. רונלדו, רונלדו יכול להכפיל, יכול להכפיל וזהו. יש! קריסטיאנו רונלדו מכפיל את היתרון. יש! רונלדו, איזה שער, איזה שער. ווולנסיה מקבלת את יובנטוס החזקה, את יובנטוס שבא לרמוס באלופות ולא מרחמת בליגה. זה קריירה טובה. רונלדו עם עוד שער. Less than convincing defending. Rodrigo. Can he make this move count? מה, מה עכשיו? טוב, ככה וראה, יאללה, בחיין. פרחו. ייקח את הכדור, מגביע אותו. שימו רגל, לא, לא, לא. מי זה היה? דיבלה חילץ טוב? סנה, קוסטה רץ. נבדל, אבל משחק ענק, אין ספק, של יובנטוס. חברים, עוד 3 דקות, המשחק הזה וזהו. כדור ללא מטרה. קוסטה לסנה, סנה לרונלדו. עבירה. קריסטיאנו יכול לקחת. רונלדו, רונלדו גם לא יכול להכניס. בוא נכשיל אותו. לא פנדל. הנה רונלדו, כמעט נטו. לוקח את זה. יובנטוס will have to throw it back in play. קוסטה במשחק פנטסטי. רונלדו בא למסור. הכדור למשקוף. לא, טוב. פיאניץ', יש לו קרן, דקה לסיום. מי נכנס להגנה? כלי.
גול! לירוי סנה! שער בכורה עונה! שער בכורה ללירוי סנה! כמה זה חשוב לשחקן הצעיר הזה! ועוד דקה אנחנו מסיימים, אבל לירוי סנה, כל הכבוד לך! שער פנטסטי! עוד דקה מסיימים. ראש רונלדו. Cogent and convincing performance in this match, Lee. Creatively, Juve have been top draw tonight. The imagination of their passes, their delivery... פספוס. אנחנו קוראים להם את הצורה במשחק השני. מעניין אותי מה יהיה נגד היאנג בויז. והנה רונלדו. מגביר את המהירות. מה? גול! קריסטיאנו עם צמד! זה מה שהוא יודע לעשות! 4-0! דקה לסיום! הלך מצוין לרונלדו בכושר הכי טוב באירופה. מביס את ולנסיה מכל הכיוונים. ב-4-0. הורס, ומה קורה בסטטים? מניעים כדור יותר. 8 ביתות שלנו, 7 למסגרת. כל השחקנים שלי עייפים. נגד פלורנטינה אני מוכן. זה יהיה בפרק הבא. זה המשחק! ניצחון חשוב חשוב. 4-0 מול ולנסיה. And they tick nearly all of them tonight. The defense, the goalkeeper, the midfield, the forwards look sharp. Really Ronaldo. Clinically from the goal. The manager, the coaches, the players and the fans are all happy tonight. בואו נראה את התקציר רגע. בדקה התשיעית. Anything but a textbook header, Lee. Well, to be fair to him, it's not the easiest of chances. Just caught you off the top of his head, really. מאמין לא מאמין. דקה 21. גדה שולה. Well, technically, that was awful. בדקה 51. מי עמד אצלי בשור? 4-0, פנטסטי. בוא נראה מה מחכה לנו בפרק הבא בליגה. רומא מול ריאל 2-2. אנחנו מובילים את הטבלה. רונלדו עם 10 שערים מול מאורו איקרדי, שגם הוא עם 10. חברים, זה יהיה בפרק הבא. סני עם אדום, נכון. בפרק הבא יהיה משחק נגד אינטר, חברים. לא לפספס, יאללה ביי.